אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא, ספר ישעיהו פרק ו'. בפרק זה נראה את נבואתו הראשונה של ישעיהו הנביא. הנבואה הזאת הייתה ביום שהצטרע המלך עוזיהו כעונש על כך שהוא הקטיר קטורת למרות שלא היה כהן. ולמרות שהנבואה שנראה בפרק שלנו, בפרק ו', היא הייתה הנבואה הראשונה, לא פתח בה הספר שאין מוקדם ומאוחר בתורה. בפרק זה נראה שישעיהו הנביא ראה כביכול את כבוד השם, ואת השרפים המקדישים את שם השם, וקוראים קדוש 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 השם צבקות. על נבואתו זו של ישעיהו אמרו חז"ל במסכת חגיגה בדף י"ג עמוד ב', אמר רובה, כל שראה יחזקאל ראה ישעיהו. כל שראה יחזקאל את מעשה המרכבה שנזכרים בתחילת ספר יחזקאל, ואנחנו מפטירים את זה בהפטרה של חג השבועות, הכל ראה גם כן ישעיהו. למה יחזקאל דומה לבן כפר שראה את המלך? ולמה ישעיהו דומה לבן כרך שראה את המלך? מסביר רש"י על המקום שישעיהו ראה את כל מה שראה יחזקאל, אלא שלא חשש לפרש כל מה שהוא ראה, בגלל שהוא דומה לבן עיר שרואה את המלך, שמחמת שהוא רגיל בכך אינו ממהר לספר. הוא לא ממהר לגלות ולספר את מה שהוא ראה, כיוון שהוא רגיל לראות את המלך. אותו דבר ישעיהו, כיוון שהיה רגיל במראות הנבואה, לא חשש לספר את כל מה שהוא ראה. לאחר מכן נראה שישעיהו הנביא שומע את הקדוש ברוך הוא שואל, מי ילך בשליחותי להוכיח את עם ישראל? וישעיהו אומר לקדוש ברוך הוא, הנני, שלחני. על כך אמרו חז"ל במדרש, בויקרא רבה, בפרק ו', וזה הלשון. אמר ישעיהו, מטייל הייתי בבית תלמודי, ושמעתי קולו של הקדוש ברוך הוא אומר, את מי אשלח ומי אלך לנו. שלחתי את מיכה, כך אומר הקדוש ברוך הוא, והיו מקים אותו. שלחתי את עמוס, והיו קוראים אותו קטוע לשון. אמר ישעיהו, הנני שלחני. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ישעיהו, בניי טרחנים, סרבנים הם. אם אתה מקבל עליך להתבזות וללקוט מבניי, אתה הולך לשליחותך. ואם לאו, אל תלך. אמר לו ישעיהו, על מנת כן, ואיני ראוי ללכת בשליחות אצל בניך. ישעיהו קיבל על עצמו את השליחות, באומרו, אינני ראוי לשליחות הזאת. עד כאן לשון המדרש. או אז שלח הקדוש ברוך הוא תוכחה לעם ישראל על ידו של ישעיהו, וניבא על הגלות העתידה לבוא על עם ישראל. נראה את הפסוקים בפנים, פרק ו'. בשנת מות המלך עוזיהו, אין הכוונה שעוזיהו מת ממש, אלא שהוא הצטרע ומצורע חשוב כמת. בספר דברי הימים מבואר שעוזיהו הצטרע כיוון שהוא הקטיר קטורת בהיכל, למרות שהוא לא היה כהן. וכעונש על כך הוא הצטרע. באותו יום ויראה את אדוינוי יושב על כיסא רם ונישא, ושוליו ושולי הכיסא מלאים את ההיכל, מלאים את היכל בית המקדש. שרפים עומדים ממעלו בשמיים לשמשו, ממעל הכוונה בשמיים, לא לשמשו, לשמש את הקדוש ברוך הוא. שש כנפיים, שש כנפיים לאחד. בשתיים יחסה פניו, ובשתיים יחסה רגליו, ובשתיים יעופף. וקרא זה אל זה, שרף אל שרף קורא, ונוטלים רשות זה מזה בשביל שיקדישו כולם יחד לקדוש ברוך הוא. וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. וינו אמות הסיפים, מזוזות הדלתות, נעו מכל הקורא, מכל השרפים, והבית ימלא עשן. ואומר, ישעיהו הנביא אמר, אוי לי כי נדמתי, כיוון שראיתי
את המראה הגדול הזה ודאי אמות. כי איש תמי שפתיים אנוכי, אולי דיברתי פעם דיבור שאינו אגון. וכיוון שכך אינני ראוי לראות את המראה הזה. ולבד מכך הוא בתוך עם תמי שפתיים אנוכי יושב. אנוכי יושב בתוך עם ישראל שהם עם תמי שפתיים. ולכן לא הייתי ראוי לראות את המראה הגדול הזה, כי את המלך אדוני צבאות ראו עיניי, ואינני ראוי לכך מחמת שני הטעמים שנזכרו. והיה עוף אליי אחד מן השרפים, ובידו רצפה, ובידו גחלת. במלקחיים לקח מעל המזבח. אותה גחל הייתה חמה ממש, הייתה חמה מאוד, עד כדי כך שהשרף לא יכל לקחת את אותה הגחלת, אלא אם כן הוא לקח אותה עם מלקחיים, עם צוות. והיגע על פי, ישעיהו הנביא מספר, שהשרף הגיע את הגחלת על הפה של ישעיהו הנביא. ויאמר, הנה נגע זה על שפתיך, הגחלת נגעה בשפתיים שלך, ועל ידי אותה קביעה שקיבלת, ושר אבוניך וחטאתך תכופר. איזה חטא היה לישעיהו הנביא שהיה צריך להתכפר על ידי נגיעת הגחלת? אומרים חז"ל שהאבון שלו היה על זה שהוא אמר על עם ישראל עם תמי שפתיים, ובכך הוא חירף את עם ישראל. לכן השרף הגיע את הגחלת על פיו של ישעיהו. והשמע את כל אדוני אומר, את מי אשלח ומי אלך לנו? מי אלך בשליחותי להוכיח את עם ישראל? ואומר ישעיהו הנביא, ענה הנני אשלחני. ויאמר הקדוש ברוך הוא אמר לישעיהו, לך ואמרת לעם הזה, שמעו שמוע ואל תבינו. אמנם אתם שומעים לדברי הנביאים, אבל אינכם נותנים לב להבין היטב את דבריהם. וראו ראו, ואל תדעו, רואים אתם את הניסים שאני עושה, אבל אינכם נותנים לב לדעת אותי. וממשיך הקדוש ברוך הוא ואומר, השמן לב העם הזה, כל זה שאתם לא שמים לב לדברי הנביאים, זה בגלל שהיצר הרע משמין את לב העם, הוא מכביד את אוזניו, ומונע ממנו לראות נכון ולהתבונן היטב בדברים האמורים. השמן לב העם הזה, ואוזניו אכבד ועיניו הושה. ולמה היצר הרע עושה את כל זה? כיוון שהוא חושש, פן יראה עם ישראל בעיניו, ובאוזניו ישמע, ולבבו יבין. היצר הרע חושש שעם ישראל יביטו ויבינו בדברי הנביאים, ואז הם יחזרו בתשובה, ושב ורפא לו, ואז הקדוש ברוך הוא יסלח לעם ישראל. שואל ישעיהו הנביא את הקדוש ברוך הוא, ואומר, עד מתי אדוני? שואל ישעיהו הנביא את הקדוש ברוך הוא, עד מתי יכבידו בני ישראל את אוזנם ולא ישמעו לנביאים? והקדוש ברוך הוא עונה לישעיהו הנביא, ויאמר, עד אשר ימשעו ערים, עד שיתרקנו הערים מעין יושב, ובתים מעין אדם, והאדמה תישאר שממה. עד שהאדמה תישאר ריקנית ושוממה, עד שארץ ישראל תישאר ריקנית ושוממה. וריחק אדוני את האדם, והקדוש ברוך הוא יגלה את בני ישראל מעל אדמתם, ורבה העזובה ותרבה השממה בקרב הארץ. ואומר הקדוש ברוך הוא לישעיהו הנביא, ועוד באה הסירייה, מעכשיו, מזמן עוזיהו המלך, יהיו עוד 10 מלכים שימלכו, ואז יגלו יהודה מעל אדמתם. ואלו הם שמות 10 מלכים: יותם, אחז, חזקיהו, מנשה, עמון, יהושיהו, יהואחז, יהויקים וצדקיהו. ועוד באה סיריה ושבה והייתה לבאר, ואחר כך עם ישראל יגלו מאדמתם, כאלה וכאלון אשר בשלכת, כמו העץ אילה ואלון בשלכת, שכל העלים מתפזרים מהעץ, מצבת בם, ורק הגזע והענפים נשארים. זרע קודש מצבתה, אותו דבר בירושלים נשארו רק הצדיקים המשולים לגזע ולענפים, והרשעים שהם משולים לעלים, הם ימותו
או שיגלו מעל אדמתם. עד כאן פרק ו'. מה ראינו בפרק ו', הפרק שלנו? ראשון, דבר ראשון, ראינו את מראות הנבואה של מעשה המרכבה שראה ישעיהו הנביא. הדבר השני, ראינו דברי התוכחה שאמר הקדוש ברוך הוא לישעיהו הנביא כדי שיאמר אותם לעם ישראל. והדבר השלישי, ונבואת הגלות שתבוא על עם ישראל אחרי שימלכו בה מהזמן הזה עוד 10 מלכים. עד כאן פרק ו'.